היי ברי, מה קורה? מעולה, מעולה. איזה יופי, חזרתם? סוף סוף, הגיע הזמן, שנה חיכינו, שנה, שנה. יאללה, בשעה טובה, הגיע הזמן, באמת, יאללה. חכה, חכה רגע. הלו! חכה, חכה, חכה. היי, עצור, לאיפה אתם נוסעים? סחרוף, מה קרה אותך? יש לנו הופעה ברעננה, פורטי סחרוף. פורטי סחרוף ברעננה, בוא ניסע. אתם נוסעים לרעננה, יאללה, אני בעיה, אללה. מה רעננה? זה עוד חודש של רעננה, מה אתה אומר? איזה רעננה? לאן אנחנו נוסעים?